כשנתקלתי במחזה הקונצרטה כבקשתך, חשתי באתגר. הטומן בחובו מחזה ריאליסטי ללא מילים. המעמיד במרכזו גיבורה, שגילה כפי גילי. דרך זכוכית מגדלת בחר קרויץ להציג מקרה של אישה אחת המתפקדת כסמל לחברה כולה. מדי ערב מתנתקת הגיבורה מהחברה האינדיבידואליסטית והמנוכרת שסביבה, ומבצעת את אותן הפעולות כמו בתוך בועה, וכך בגיל 40 היא מוצאת את עצמה ללא קריירה זוהרת, ללא ילדים ומשפחה וללא אהבה, מודעת לעובדה שכך יראו חייה. זה היפריאליזם נקי. למרות שהמחזה ללא מילים ניתן לחוש בזעקה אילם את העולם מתוך הרוטינה היומיומית של הגיבורה. במרכז העולם הקמתי מראה קטנה. כך הופכים הצופים למשקיפים מבחוץ על חייה של הגיבורה. הצופים מסתכלים מהצד ולא נוקטים בשום פעולה. כך הם, ממש כמו הגיבורה, שותקים. בזמן שחייה עוברים קצל על פניהם, כמו על פני החברה כולה. המצב החברתי המתואר במחזה תואם את זה של החברה הישראלית. בזמן שהמדינה מתפתחת ומתקדמת, ישנה התעלמות מהחדש, מהחלש ומהבודד. לכן היה לי חשוב להתחקות אחר היום המשמעותי ביותר בחיי של הגיבורה. לשמש לה כיפה ולהיות צמודה למציאות. זו המתרחשת על הבמה וזו שמחוץ לעולם התיאטרון.